צריך עזרה? אוף, הלוואי שהיה קסם שיסדר לי את המיטה. בוא וספר לך סיפור הנער שהקסמים לא היו כל כך לטובתו. וואי וואי איזה חום, ירדנו לילת העיר הבינה של הדרום, איך בלגן קורא לי, קורא לי, אנחנו בחיים את החלום. קופיקו, אדרי, מנוסתי. יא מדי, אני יכול להיראה. אין פזמון, תרקדו. שלום לכולם, אני הג'יני ומזל טוב הזוכים הם מאושרים. במה זה הכינו? קראת מה שרשום עליהם נורא? אדון היקר, כאן גן בכיף, הג'יני המחשף, אם אתה רוצה משלה את המנורה תשפשף. החלום שלי להיות מדובב עולמי. אני רוצה להיות דיג'יי. אם יש לכם חלומות, אל תתנו למערכת.